טעימות הלב, קטעים משיעור בוקר עם הרב לייטמן. איך אתה יכול לעשות לבורא נחת רוח? דרך החברים. הודיה, זה יחס לבורא על כל המצבים, על כל הדברים, על כל הפעולות שהוא עושה עליי. כי בסופו של דבר, למעלה מהכל, אני בטוח שאני מגיע בעזרתו לגמר התיקון. שאלה, איך אדם משפר את ההודיה? רב, עם החברים, אין אחרת. שאלה, במצב של הודיה, אנחנו נמצאים בהשפעה לבורא? רב, ודאי, אתה אומר לבורא, תודה רבה שעשית ככה וככה, אני מודה לך, וכן הלאה. אז אתה נמצא בהשפעה לבורא. שאלה, למה אני לא יכול להגיע להודיה שלמה? רב, אנחנו לא יכולים לעולם להגיע לתפילה שלמה. תמיד אנחנו אומרים, השם יגמור בעדי. אני לא יכול לבקש תיקון וסליחה על כל החסרונות, הבעיות והעבירות שלי. לא יכול, אבל השם יגמור בעדי. אנחנו לא רואים את כל הפעולות והתיקונים שאנחנו מבצעים, אבל אנחנו נמצאים במצב הרבה יותר טוב ממה שאנחנו חושבים. הרבה יותר טוב. יש זמנים לטובה וזמנים לרעה. אם אנחנו מתחברים בינינו, בכוונה להתחבר לבורא, ממש להתחבר אליו, אז אין כאן משהו שיכול להפריע לנו בפעולה הזאת. זה לא שייך באיזה חודש אנחנו. שאלה, מה מצופה מאיתנו? מה אנחנו יכולים עכשיו להוסיף? רב, שהבורא ברחמיו הרבים יעשה עלינו תיקונים כך שנוכל לסבול אותם, לעבוד לפי התיקונים האלה ולהגיע לתיקון. שאלה, מה העבודה שלנו בחודש אב? רב, בחודש אב אנחנו צריכים לברר את כל החסרונות שלנו, הטעויות שלנו, השבירות שלנו, ולהכין אותם לתיקון. להכין את הראש ולהתפלל שהבורא יאיר על החורבנות שלנו, על הכלים השבורים שלנו במוח ובלב, שהוא ייתן לנו אפשרות לראות אותם בצורה נכונה. שאלה, במהלך היום, עד סוף השבוע, איך לא נפספס את ההזדמנות? רב, אני פותח את הלב שלי, אני מכניס את כל החברים שלי לליבי, ואני רוצה ששם ממש יקרה לנו חיבור, וכך כל אחד ואחד בליבו. פחד זה מאוד חשוב. זו תכונה מאוד מאוד טובה, ואנחנו יכולים להיעזר בכל מיני התעוררויות כאלה מצד הבורא. יש אנשים שמרגישים יותר, יש אנשים שמרגישים פחות. אני חושב שמי שמרגיש יותר, יש לו דווקא יותר סיכוי להתקרב לתיקונים. אבל שלא יהיה עד כדי כך שזה סוגר אותו כמו במלחציים ולא נותן לו לנשום.